טוב, יש לנו כמה פתגמים פה שצריכים ללמוד, הנה יש כמה דוגמאות, זה מאוד חשוב ללמוד אותם, כי המשתמשים וזה ביום יום, ויש דוגמאות, בואו נראה, משנה מקום, משנה מזל, טובים האחד מהשתיים, וזה רק כמה דוגמאות, יש עוד הרבה, ואתה מצרף אותם לעניין באמצע משפט, וזה מאוד חשוב. ישבתי על כיסא חשמל, נפרדתי מהפרייבט. ויכולתי לפחות להחליף את הכיסאות. מי אומרים בדרך כלל משנה מקום, משנה מזל. אני שואל, אתם עונים, האם זה פר? ולא יודעים, אח שלי אסף בולים, לכן עבד בדואר. היה מחלק את המכתבים, קיבל אפילו תואר. יום אחד פקח הבחין שאסף גם מכתבים, והג'וב מיד פותר כי יש סוף לכל דבר. היי אוי אני שואל, היי אוי אתם עונים, היי אוי האם זה פר? היי אוי אתם לא יודעים. היה לי דוד כזה בטלן שהתעצל לנוח, היה הולך לנמלה, חוזר בלי מצב רוח. הוא היה פחות טיפש, אז ודאי ידע שיש גם תוספת לפתגם, ראה את דרכי הבחר. היי אוי אני שואל, היי אוי אתם עונים, היי אוי האם זה פר? היי אוי והם לא יודעים. סוף סוף לים, תוך שניות הוא נעלם, שניים קפצו אליו מיד, טובע עם השניים מן האחד. היי אוי אני שואל, היי אוי אתם עונים, היי אוי האם זה פר? היי אוי הם לא יודעים. היי אוי אני שואל, היי אוי אתם עונים, היי אוי האם זה פר? היי אוי TNFC. It's a man.